קוראים לי רבקה, נולדתי ברומניה ב-1944, הורים יהודים גאים כמו שאומרים, ששמרו את המסורת גם ברומניה הקומוניסטית. כשהייתי בת 1.5 שנה חליתי בשיתוק ילדים, ולכן מדי פעם הייתי נוסעת לקבל טיפולים. בחדרי הייתה בחורה יפהפייה, קראו לה אדריאנה, והיא הייתה משותקת ב4 אגפיים, גם ידיים וגם רגליים. היא הייתה גויה, היא לא הייתה יהודייה, אבל אחר כך הסתבר שהיא והמשפחה שלה האמינו באלוהי אברהם, יצחק ויעקב, באלוהי ישראל. והיא מאוד רצתה לספר לי על האמונה שלה, אבל חששה בגלל זה שהיא ידעה שאני יהודייה. בכל אופן היא שאלה אותי, תגידי לי, את מאמינה באלוהים? אז אמרתי לה, אני מאמינה שיש אלוהים. היא אומרת, ואת מתפללת אליו? ואני אמרתי, להגיד לך את האמת, לפעמים כשיש לי כאב שיניים, אז אני אומרת, או אלוהים, הלוואי שיעבור לי. זאת הייתה תפילה בשבילי. אז הייתי בתיכון, בכיתה האחרונה, ואז היא הזמינה אותי לבוא לבלות את חופשת החורף אצלה בבית. זה היה בדיוק 31 לדצמבר, שזה ראש השנה. בדרך כלל ברומניה האנשים חוגגים את ראש השנה בשתייה, בשמחה, בריקודים, כל מיני דברים כאלה. וזה מה שאני חשבתי שיהיה אצלה. אבל כשהגעתי, ראיתי משהו לגמרי שונה. לא יין, לא סיגריות, לא ריקודים. פשוט אנשים קראו מכתבי הקודש, היו קצת דרשות, משהו לגמרי שונה ממה שאני ציפיתי. זה משך אותי. אבל לא הייתי רגילה לדברים כאלה. אז קיבלתי את העותקים של הבשורה על פי יוחנן, וכמובן לא רציתי שיראו שאני קוראת בהם. הייתי שמה את זה בתוך ספר ועושה את עצמי קוראת את הספר. לא היה לי שום דבר אחר מכתבי הקודש, לא רק החוברת הזאת, והייתי קוראת אותה כל כך הרבה שעד שלמדתי את 10 הפרקים כבר בעל פה, עד שיום אחד אחותי ראתה שיש שם משהו מוזר, וגילתה שבעצם אני קוראת את הבשורה, אז היא לקחה את זה וקראה את זה חתיכות. בכיתה שלי ישבה בחורה בשם ספורה. ההורים שלה היו מאמינים ולכן נתנו לה שם מהתנ"ך. ספורה, תגידי לי, אצלכם בבית יש ביבליה? ביבליה זה ספר המקרא, התנ"ך בברית החדשה גם יחד ברומנית. אז היא אומרת לי, כן. אז אני הייתי כל כך שמחה. ביקשתי ממנה שתיקח אותי פעם לקהילה. ידעתי שאחר כך יבואו הבעיות. אז שם בתוך הקהילה, פתאום אני מוצאת את אמא שלי על ידי, ואומרת, בואי הביתה. וכשהאספה נגמרה ואני יצאתי החוצה, היא כבר לא יכלה להתאפק והתחילה להרביץ לי שם בחצר של הקהילה. אז לקחה אותי הביתה, אבל בדרך היא אמרה ככה, תראי, אבא שלך מאוד מאוד מעוצבן, ואם תבואי עכשיו הביתה הוא ירביץ לך. אבא שלי הבין מאיפה אני באה, ובלי לדבר איתי, כי עליי לא היה מדבר, התחיל להרביץ לי. והייתה לו יד מאוד מאוד קשה. אז עכשיו כבר לא הייתי יכולה אפילו ללכת לאספה. קיבלנו סוף סוף את האשרה ואת הדרכון לעלות לישראל. וההורים שלי היו מאושרים כי חשבו, יופי, תשכח את כל השטויות שלה. אז עלינו לישראל, אבל הם טעו. איך שאלוהים עשה שבדיוק מולנו היה זוג של מאמינים,
לכן, מאז שאני עליתי ארצה, ותודה לאל, אני משוחררת, אני תמיד הולכת לקהילה, תמיד הולכת לאספות, מפני שאני יודעת מה זה כשאתה רוצה ללכת ואתה לא יכול. ותודה לאל, תודה לאל, תודה לאל בשביל הקהילה הזאת, כי זאת בעצם משפחה. אני נטבלתי ב-29 באוגוסט 1964 בכנרת. כמו שקלה לפני שמתחתנת ומתחילה חיים חדשים הולכת למקווה, גם אנחנו רוצים להתחיל חיים חדשים, נולדים מחדש, ואז נטבלים. אלוהים בחסדו נתן לנו את דרך הישועה. הוא סיפק גם את העיל לעולה, שזה ישוע המשיח. הוא בחסדו נתן לנו את האמונה, והוא מבטיח לנו את חיי נצח. הוא עזר לי באמת להיות עצמאית למרות הנכות. עם אלוהים הכל הולך חלק. תודה לאל.